באיזה גיל התחלת להתעניין באופנה? חושבת שהתחלתי להתעניין באופנה בערך בגיל... אחותי, אני אישית התחלתי ממש להתעניין באופנה ברמה שהייתי לוקחת אוטובוס לתל אביב ומחפשת בגדים וגניבים בחנויות, נגיד בגיל 14, אבל אחותי הגדולה, שמבוגרת ממני בשלוש שנים, התעניינה באופנה בגיל מאוד צעיר. אז היא הייתה כבר בגיל 9, נגיד, מנויה לפורום ולאל ולכל הדברים האלה. אז כן, אני גם הייתה מודל לחיקוי וגם כל הזמן הסתובבו בבית מגזינים של אופנה, אז נחשפתי לזה מגיל צעיר. אוקיי. קורה לך שאת קמה בבוקר ואין לך חשק להשקיע בהופעה חיצונית? כן. בסוף זה קורה לי כמעט כל בוקר. אני קמה בבוקר. מתגברת על זה, אין לי אופציה במקצוע שלי, בעבודה שלי. לא להשקיע. לא להשקיע. אני קמה בבוקר, יש לי ילדה על הראש, הרבה פעמים אני מחלה לפחות שעה במאבק איתה על מה היא תלבש, ואז אני צריכה להתלבש. ואת יודעת, זה כזה, זה קצת עם האוכל בעל תיאבון. בהתחלה אני סבלנות להתלבש, אבל ברגע שאני כבר מתחילה לבחור בגדים, אז זה עולה לי ואני רוצה לעשות רק את זה. את משקיעה הרבה זמן בלבוש שלי? בלבוש שלי לי? או שהיא בוחרת לבד מהלבוש שלי? אנחנו בוחרות ביחד, וכן, זה תהליך. תהליך, ואני צריכה לקום חצי שעה יותר מוקדם, כי אני יודעת שייקח הרבה זמן להגיע לתוצאה ששתינו מרוצות ממנה. אוקיי. לנערות בגילנו, בגיל 16-17 בערך. יש לך טיפים מסוימים להביא? או איך את היית בתור נערה? אני נורא ניסיתי לבלוט בגיל 16, אז השתמשתי באופנה, באופן שלאו דווקא רציתי להיות זאת שלבושה הכי יפה, רציתי להיות זאת שלבושה הכי מיוחד, כדי להיות זאת שמדברים עליה. אבל בתור טיפ, אני לא יודעת אם זה טיפ שהייתי נותנת. אני חושבת שבגיל שלכן, הכי חשוב זה ללמוד איך להחמיא לגוף, כי זה כלי שמשרת אותנו אחר כך כל החיים. אוקיי. יש הבדל בין איך שהנערות שלך והנערים של היום, איך הם מתלבשים? מה, איך זה היה תקופתי ואיך זה עכשיו? כן, תחשבי שכשאני הייתי בגיל שלכן, לא היה H&M ולא היה זרה. לא, זה הבדל מאוד מאוד משמעותי. לא היה יוטיוב, לא היה אינטרנט. אז כשאני הייתי בת 16, לא היה את כל הרשתות האלה בארץ. לא היה אינטרנט, זה כאילו, לא היו בלוגים, לא הייתה מילה בלוג, לא הייתה מילה אינטרנט. כאילו, לא היה לנו רמה כזאת של חשיפה, אז היינו הרבה פחות מודעות לטרנדים. באמת שאני רציתי בגילכן לדעת מה אופנתי, הייתי צריכה לקחת אוטובוס לתל אביב ולהסתכל מה קורה בדיזינגוף סנטר. היום אתם מקבלות את כל המידע הרבה יותר מהר, אז אתם מן הסתם מבושות הרבה יותר טוב. תודה. כשהבת שלך תגיע לגיל ההתבגרות, תגידי לה איך להתלבש או שרק תיאטי? אני תגיד לי איך להתלבש כשהיא תגיע לגיל ההתבגרות. אני לא חושבת שאני אגיד לה. אני גם, כבר יש לי פחד שכאילו בגלל שאני מתעסקת באופנה, היא תעשה מרד והיא לא תרצה לשמוע שום דבר ממני על אופנה, על בגדים. אני לא נתתי לאמא שלי להגיד לי איך להתלבש בגיל 16, זה עלה לנו בהרבה מריבות, אז אני מניחה שזה יהיה אותו דבר. אני אשמח לייעץ לה אם היא תרצה. כשאת יוצאת לכל מיני השקות, מקומות, את מלבישה רק את עצמך או שיש לך סטייליסטית או מתייעצת עם אנשים? אני תמיד מתייעצת, אבל זה בגלל הסוג הבן אדם שאני, אני מתייעצת על כל דבר. אני לא מביאה סטייליסט בתשלום שיעזור לי להתלבש לאירוע, להשקה, לפרמיירה. אם אני במקרה עובדת עם סטייליסט על פרויקט אחר, על תוכנית טלוויזיה, על צילומים לעיתון, על לא משנה מה, הפקה, אנחנו במילא בתהליך של סטיילינג, אז כן, יכול להיות שאני אעזר, אבל אני לא, לרוב זה הכל פרי דמיוני, אני עושה את זה לבד. תודה. יש לך איזה לבוש מסוים, שאלה אחרי, משהו שקנית בזה שאותו את הכי אוהבת? כפריט בודד או כסוג של בגד? חולצה נגיד. איזושהי חולצה, חולצה שאני הולכת להסתכל. בטח, יש לי מלא. כן, שאת מטריעה להם בחיים, שום מצב? בחיים לא. אני יכולה, לא יכולה, יש פשוט כל כך הרבה כאלה, אבל
כן, יש... יש לי שתי חולצות של דורית בר-אור. נורא נורא יפות. אין שום סיכוי שאני אפרד מהן. חולצות פשוטות, אגב, לא... יש לי... כל מיני דברים. רוב הדברים שאני קונה, אני קונה כי אני יודעת שיהיה לי קשה להיפרד מהם. אני קונה דברים שישארו. אוקיי. ועם איזה חמישה דברים בחיים את רוצה לדעת? כן, לילי. אני לא אצא מהבית. אני לא אצא מהבית עם שום דבר שיש עליו לוגו גדול, אף פעם. לא מותגים, דברים כאלה? לא, אני יכולה לבוש מותג, אני בחיים לא... לא אראה אותו. אראה אותו. בין אם זה תיק לואי ויטון, או משקפי שמש עם דולצ'ה וגבאנה, או חולצה שכתוב עליה אברקרומי, שום דבר כזה לא יעלה עליי אף פעם. אני לא אצא מהבית עם חולצת בטן. אני לא אצא מהבית עם פאוץ'. אף פעם. אולי רק אם חיים תלויים בזה. אני לא אצא מהבית עם סנדלי שורש, טבע, תנ"ך, כל הדבר הזה בחיים לא. ועם פרווה. אני גם לא אלך אף פעם. אוקיי, ואיזה דברים כן? עם כל היתר. עקבים, כל... אורך כמעט של חצאית, מכנסיים חוץ מקצר מדי, אבל זה לא בגלל שאני חושבת שזה לא יפה, זה בגלל שהגעתי לגיל שאני לא... כבר לא הולכת מאוד קצר, כמו שאני גם כבר לא הולכת עם בקיני. אני לא יוצא מהבית עם שרוואל, אף פעם. יש הרבה דברים. אז עם כל דבר אחר, כאילו אין לי, אני נגיד לובשת אור, אני לובשת כותנה, אני לובשת פשטן, אני לובשת את כל הצבעים בעולם. לא מגבילה את עצמך. אין כמעט דבר באופנה שאני אגיד לו לא. אוקיי, תודה.